סתם לא. גלי, אתם בחמש, שחקנים נכנסת בין הקווים, תיצאו אליה, ארבע ואחד. את לא יכולה לשחקן את החמש שתנסו בין הקווים כל הזמן. כל הזמן תקפידו על זה. להתקרב לשש! Thank you.
זה טוב טל. עכשיו תקפידו כל הזמן, נכנסת שש בין הקווים, אחת נכנסת יוצאת אליה. בראבו יאלי. אופסייד, אופסייד. שירה, שירה, אתם יוצאות ללחץ גבוה, בסדר? לחץ גבוה, שחקו שלום. Come on!
יציב רגליים, לא ליפול. לא ליפול, אייל, יציב רגליים, לא ליפול. אליס, מבט צידי שתראי מה קורה פה. בין לבין, כל מה נסתכל לראות מה יש מאחוריי. יאללה, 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 יאלל
Oh, my God.
גלי! Thank you.
חבל, בוא אליי. קרי, תלכי לאמצע. לאמצע. Thank you.
Hey!
Go, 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 go